שלום וברכה. כבר הרבה תוכניות שאני נהנה פה מארוחות שבת מעולות ומגוונות, אבל האוכל שעליו גדלתי ושהוא, מה לעשות, התפריט הקבוע בשולחן השבת שלי, האוכל הזה עוד לא היה כאן, והיום הגיע הזמן לעשות לו כבוד. את הכבוד יעשו מכרים ותיקים שלי, חיים ספרין ממסעדת אימי שאסן, שיכין לנו את הכבד הקצוץ המפורסם שלו, מלי ביטן ממסעדת שמולי כהן המיתולוגית, תכין, איך לא, גפילטע פיש, ועבדכם הנאמן יכין בבחורה עולמית חלה לשבת. בנוסף, תהיה כאן כמובן צופה מהבית שתתרום לכל החגיגה המזרח אירופאית הזאת את הגולה שלה. הביג איזונט, ארוחה לשבת, מתחילים. שכני וידידי חיים ספרין, אהלן. שלום, שלום. שלום עליכם, כבוד גדול, הגעת אלינו מעיר הקודש ירושלים, אימי שאסן, מוסד ותיק במרכז העיר. אני גם עובר שם, קצת כל הצד המזרחי שלי, זה מהקולסטרול שלכם. מה נכין היום? נכין כבד קצוץ היום. למה בחרת דווקא את זה מתוך הצ'ונט, קוגל, רגל חושה? אני טוען, כל דבר במסעדה, יש לו ספינת דגל. אחד מהדברים שהולך טוב, שאנחנו עושים אותו טוב ואנחנו מיוחדים בו, זה הכבד קצוץ. ספציאליטה. כן. ולכן אנחנו החלטנו לעשות, ללכת על הכבד קצוץ. אמנם יש עוד דברים שאנחנו עושים באופן מיוחד, אם זה המרה קוף, אם זה הצ'ונט הידוע, אבל החלטתי ללכת על הכבד קצוץ, שהוא גם משהו ייחודי, מיוחד לשבת. כמה שנים אתה בעסק הזה של אוכל? לא כאוכל, כמוכר אוכל. בסביבות 14 שנה. באמת? משהו כזה. בהתחלה התחלתי כנהג, אחרי זה התחלתי כלבשל, ועם הזמן הפכתי לבעל הבית, רכשתי את המסעדה לפני 7 שנים. היה יום הולדת לפני תקופה, כן? לפני 10 ימים. לא הזמנתם דווקא. אימי שאס, נכון? שמה זה אומר? אימי שאס זה אומר אוכל ביתי. תרגום מילולי. אסין, אסין זה אוכל. אימי שאני רוצה להגיד ג'מה, הוא מהחברים שלי. זה אומר אימי, שאני מניע בחוץ לארץ, אז אני ארצה להגיד, הוא יהודי, הוא משלנו. אז איך אני אבטא? אני לא אגיד משלנו, אני אגיד, ארז אימיש. אימיש, אימיש, בית. אימיש, אימיש, אימ כבד קצוץ, איך אתה מתחיל? אנחנו מתחילים, אנחנו לוקחים קודם כל את הכבד החי. אנחנו כמובן דואגים תמיד, אך ורק טרי, אך ורק טוב, לא כפו. כפו, כבד שיצא כפו, הוא לא עושה את העבודה שלו. כן, עכשיו בעצם אנחנו שנינו צולים את זה משתי סיבות, גם כדי שזה יהיה מוכן לאכילה וגם כדי שזה יהיה קשה. וגם בגלל הכשרותי, כשרותי, כבד אפשר אך ורק, אחרי שצולים אותו, רק אז אפשר לבשל אותו. כן. אנחנו לוקחים אותו, אנחנו מניחים אותו על רשת. אגב, תפקידי פה לא רק לדבר כן, ולתסקש, כן, למה לא, למה לא, תעשה מיד, תעשה מיד. אנחנו מניחים אותו. ממנים רשת שלמה, אוקיי. אנחנו לוקחים מלח גס, והמלח כדי שיספוג את הדם. אנחנו מפזרים עליו מלח, מלח גס. מלח, שוב, משיקולי כשרות. עוד הפעם משיקולי כשרות, שהוא סופג את הדם ברגע שאני שם אותו עליו. כמו תהליך המלאכה של בשר. כמו תהליך המלאכה, זה לא עובר המלאכה. כבד זה קצת יותר גדול, נכון? כבד לא ממליכים אותו לפני כן, זה תהליך ההכשרה שלו. כן, זה במקום, כי ברגע שהמליכו אותו קודם, אז הוא יתקלקל. טוב, די, תשם יותר מדי. יותר מדי. עכשיו, אנחנו לוקחים אותו, אנחנו סוגרים ואנחנו לוקחים וצולים את זה על האש. יש עוד דברים, בואו רגע נפתח, ננצל את העובדה ששנינו חופשי כיפות. יש עוד פריטים כשרותיים שצריך לזכור אותם בשלב הזה? יש, למשל, יש לפעמים את המרה שמופיעה בצבע ירוק, צריכים להוציא את המרה. המרה היא גם תעשה לו טעם לא טוב לכבד. ואני זוכר גם שהיו מנקבים פעם עם כסנים, הוא לא חייבי. זה מתי שאנחנו נצלה את זה, אז אנחנו נבדוק שהוא צלוי גם מבפנים. אוקיי. מטרה שלנו שיהיה צלוי גם מבפנים. ועוד דבר, יש גלויה, נכון? לאו דווקא לאחרונה התחילו גם שאפשר לעשות את זה גם בתנור. באמת? לא ידעתי. שזה יגיע באותו דבר, המטרה היא שזה יהיה צלוי מבפנים שלא יישאר דם. אוקיי. משלב שאתה שם את זה על האש, כל השכונה מתמלאת בריח של כבד, נכון? כן, וואו, זה הריח שאני הכי אוהב, זה הריח שאני הכי אוהב. יפה, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, אלא הבאנו איתנו כבדים שצלית לנו מוכנים. זה הכבדים שהם זה. אני בודק אותה, הוא צריך לצאת שחור, אנחנו מסתכלים בפנים שלא יהיה כמעט אדום בפנים. הבנתי, הוא צריך לשנות את הצבע שלו בפנים. כן, בפנים. המטרה שהוא צלוי בפנים. שתי סיבות. אחת, סיבה כשרותית. הסיבה השנייה, אם הוא לא יהיה צלוי טוב בפנים, זה יקלקל אותו מהר מאוד. כן? אז הוא יותר רגיש. כן, יותר רגיש, זה יתקלקל. המטרה היא להוציא אותו למרות שזה דוגמה קלאסית, בוא נגיד את האמת רגע, זה דוגמה קלאסית שבה הכשרות טיפ-טיפה כן פוגמת בטעם, נכון? כן, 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 היה ודאי שטוב להוציא את זה. בני דודינו הלא יהודים, יש להם כבד יותר טעים שלנו, נכון? בהחלט, בזה הלכנו. שים בצד, מה הלאה? עכשיו, אנחנו לוקחים את הבצל, אנחנו חותכים בצל, זה השלב השני שאנחנו עושים בו.
לוקח. איך? לא משנה איזה קוביות, איזה שלבים שיפה, זה לא משנה לנו. חשוב להשתמש בסכין חזקה ואיכותית וזה. אתה מקפיד על זה גם במטבח שלך? חשוב שהיד תהיה טובה, שהיד תחתוך טוב גם. כן. זה העיקר. יופי. עכשיו, אחרי שאנחנו חתכנו... בואנה, אני עונה שלמה פה, זה השף הראשון השמאלי. כן. אז זה טוב, אז פחות לא התנגשנו אחד בשני בסכין. וואי, גדול, לא חשבנו על זה. יפה מאוד, לאן זה הולך? זה אנחנו שמים כאן. אנחנו מביאים אותו למצב של טיגון. שמן רגיל כמובן, ובכמות אדירה. הרבה הרבה שמן כמובן, אוכל יהודי הוא תמיד שומני. וגם שף ראשון, שיש לו מספיק אומץ להגיד, אוכל יהודי הוא שומני, ואל תבלבלו לי את המוח עם בריאות. אוכל יהודי הוא שומני, זה לא יעזור כלום. ומי שרוצה בריאות יכול לשחק טניס בכיף. כן, אבל אומרים שבשבת עושים דיאטה כל השבוע, בשבת הדיאטה, הקדוש ברוך הוא משלם על זה. זה בסדר. דווקא אתה שומר על ממדים בסדר. זה ספורט יותר, זה גם... כן, אתה מזיז את הגוף. אבל למרות ש... גם העבודה מורידה לי את המשקל. אנחנו שמים אותו כאן, אנחנו מתגנים אותו. ניתן לו לעבוד, עד לאיזה רמה? אנחנו צריכים להגיע למצב של השכמה. הנה הבצל המוכן, אחרי שהשכמנו אותו. ואת הביצים. רגע, זה המרכיב השלישי, יש לנו כבד ובצל וביצים. בצל וביצים. ביצים, נביא מים. יופי, יש לי פה מים חמים וקרים ופושרים בלחיצת כפתור, מסוננים, נקיים וזקים. תענוג אמיתי. סיימנו עם זה, שמים את הביצים על האש. אנחנו נשים אותו על האש. אנחנו ניקח את הביצים שלנו המוכנות. עכשיו, אנחנו לוקחים את כל התרכובת. יש איזו ברכה שאומרים לפני זה? לא, זאת לא ברכה, זה ככה, רק הלב קצת דופק שהכל יצא טוב. אנחנו מתחילים עם זה בכוונה, כדי שהסכין יוכל להסתובב יותר מהר. בוא ניתן לך כף, בבקשה, תעבוד. אז אנחנו בכוונה מתחילים איתו. כל הבצל? כמות כזו? עם כל הבצל. אוקיי. אוי, כבר עושה לי חשק כזו, כבר לא צריך כלום בחיים, אוקיי. עכשיו, אנחנו לוקחים... כבד לא את כולו. את הכבד, לא את כולו, נראה, אנחנו תמיד נשאיר לנו קצת כבד, כדי שנוכל לגוון איך להוסיף, מתי להוסיף. אבל בגדול מדובר על כמויות שוות, בוא ניתן כמויות מדי הכל. 60% כבד, 70% כבד, 30% השאר. הבנתי. עכשיו אני לוקח, כמובן, ביצים. תגיד, הרי ריבונו של עולם, הרי כבד קצוץ זה מאכל שבא מאבותינו. מה הם עשו כשלא היה להם את המכשיר הזה, שמקל את העבודה? חתכו את זה עם היד. כן, או ישבו על זה. אדום, רשבו, חתכו עם היד. בואו נפעיל אותו. יאללה, פולסים או רצוף? מתחיל אותו בנמוך. אוקיי, חיים, אני רואה, קיבל פה מרקם נאה מאוד לתפארת מדינת ישראל. עכשיו אנחנו לוקחים, מוסיפים לו קצת ליקר שרי ברנדי, שייתן לו קצת טעם, שייתן לו קצת ארומה. כן, אז אולי זה הסוד? זה גם, זה חלק מהסודות. אוקיי, הכל ממש או כפי? אנחנו ככה... עושים שיהיה לו טעם. וזה גם צבע קצת, נכון? כן, שייתן לו צבע, שייתן לו הכל. יופי מצוין, בואו נתן לו עוד שוב פעם. תן לו, קח, כנס. זהו, גבירותיי ורבותיי, יש לנו כמות קצות. הכינות מראש, מה בצל מטוגן כזה נעים? ככה, טבעות. אפשר גם לנשנש אותו בכיף. כן, מצוין. מצוין. צלחת, קצת חסה בקישוט. צלחת, קצת חסה בקישוט. אנחנו לוקחים אותו ככה, זה כל מיני צורות הגשה. זה כמובן אתה מכיר מהמסעדה את הצורה הזאת. כן, כן, כן. מכיר אותה לשתי דקות, כי אחרי זה אני מחסל אותה, יפה. שזה כנגד איזה חובש המור אותך. כן, ככה בשביל היופי, בשביל הזה. אנחנו לוקחים קצת עגבנייה צ'רי. מפה זה כבר נתון, כל אחד יכול לעשות לעצמו איך שהוא רוצה להפות את זה, איך שהוא רוצה לסדר את זה. זה כל מיני... זה כיפה גם, זה סוג של כיפה. כן, כזה, בשביל איזה תלוי כל אחד איך שהוא רוצה. כיפה אדומה. יפה. אנחנו לוקחים טיפ-טיפה בצל, שמים אותו ככה סביב בשביל הקישוט, גם בשביל הנשנוש. ואז אנחנו פה לוקחים גם כמה קרקרים שיוכלו לאכול את זה, אנחנו נוסעים באיזושהי צרה של מניפה, כל אחד איכשהו רוצה. וזאת המנה שמוגשת. נפלא. מוכנה לאכילה. אתה לא הולך לשום מקום, אתה נשאר כאן, ואני מלמד אותך לאפות חלה. אותו, אוקיי, אוקיי. את המתכון הסודי של הכבד תוכלו למצוא באתר, ובינתיים, אם גם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אלינו, אולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת, כמות גאה להציג, מיקסר קיי מיקס, לימיטד אדישן.